ברוכים הבאים לטורניר החורף 2012-2013. יש לנו 36 קבוצות שמחלקים אותן בהגרלה לארבע בתים של תשע קבוצות. אורחת הכבוד שלנו היא ציפי מור, מרגע עם דודלי והבית של פיסטוק. כמו כן, יש לנו פה המשקיף הנכבד חביטוש. ובכן, יוצאים לדרך והגרלה מתחילה. הראשונים זה עזרה ראשונה. עזרה ראשונה. שניים. הפועל רעננה. מספר שתיים, הפועל רעננה. מבית שלך. מספר שלוש. הפועל צ'ה. הפועל צ'ה מספר שלוש. אז זה קבוצה רומנית? צ'ה גווארה. צ'ה אספרוס. צ'ה מלכרה. והקבוצה הבאה. קבוצה רביעית מבית אחד. פועלי רחובות. פועלי רחובות. קבוצה רביעית מבית אחד. עכשיו. מספר חמש, מבית אחד, הפועל צפון תל אביב. ועכשיו, זה ממש בצי הפתעה יש פה. הנה, הוא. הפועל גבעתיים. הפועל גבעתיים, מספר שש. מבית אחד. מספר שבע, ריאתי אימפריה, גדעון ריאתי אימפריה, מספר שבע מבית אחד. ועכשיו, מספר שמונה, מה יש לנו פה? מספר שמונה מבית אחד, אפילו אם תגידי ג'ף התינוק. אפילו אם תגידי ג'ף התינוק. מספר שמונה, בית מספר אחד. ו... אחרון. חביב, תשע. תשע. שער העולם, מספר תשע מבית אחד. שער העולם. יש. זהו. טוב, עכשיו אנחנו עוברים לבית מספר שתיים. בית מספר שתיים. האדומים. דירקט. האדומים. בית מספר 2, קבוצה ראשונה, האדומים. האדומים. ועכשיו, הנה. קבוצה מספר 2, מבית מספר 2, החתולים של נתי. החתולים של נתי. ועכשיו, השמנטפי. מספר שלוש, מבית מספר שתיים, קבוצה מספר שלוש, השמנטפים. הביטוי שאתה משקיף. ועכשיו, קומץ חולון. קומץ חולון, מבית מספר שתיים, קבוצה מספר השלישית, הרביעית, סליחה. הרביעית, מבית מספר שתיים. קומץ חולון, כן, כן. אוקיי. עכשיו.
איזה מספר זה עכשיו? חמש. הפועל ריטלין. או ריטלין, לא? ריטלין, ריטלין. אנשים רגועים. אנשים רגועים. עכשיו מספר. שש, יש לנו פה, מה זה? מספר 6, מבית מספר 2, פדלדה לעוזב הקיבוץ. פדלדה לעוזב הקיבוץ. היה פעם בלדה לעוזב קיבוץ? כן, היה בלדה על ג'ון דיוס. עכשיו, בית מספר 2, הקבוצה מספר 7, הקייטנה. מספר 8 מבית 2, הפועל בית ברנר. זה תשע, נכון? בית מספר 2, קבוצה מספר 9, אולטרה ספוי. אולטרה ספוי. כאן מספר 9 מבית 2. עכשיו... מה זה עכשיו? בית מספר 3, קבוצה ראשונה, מה זה? פורש ארדנק. ארדג'ק. פורש ארדג'ק. מבית מספר 3, קבוצה ראשונה. וואה, זה שם של העוגיה הזאת, לא? אני אוהב את קבוצה מקולניה, יש קבוצה, יש עוגיות כאלה. הנה, ועכשיו... הנה. נותנות? מה נותנות? נותנות השירות. נכון, חברים, יפה מאוד. בית מספר 3, קבוצה מספר 2, נכון? עכשיו שלוש שלוש. בית מספר 3, קבוצה מספר 3, הפועל בן גוריון. אוקיי, עכשיו זה יהיה 4, נכון? הנה. בסוגריים, בית מספר 3, קבוצה מספר 4. ג'קי, בית מספר 3, קבוצה מספר 5. כמו בינגו, בלי הסיכון. בית מספר 3, קבוצה מספר 6, אין אירופה למכבי. ועכשיו, יש לנו... בית מספר 3, קבוצה מספר 7. כן. שער 2, קם עכשיו. שער 2, קם עכשיו. הגענו למספר 8. נראה מה זה פה. הגמורים. גמורים. בית מספר 3, קבוצה מספר 8. בית מספר 3. בית מספר 3, קבוצה מספר 9, פטיש ומגל, יוניון סובייט. אוקיי. מה זה חביתוש? נפלה לך פומפה. הנה.
בבקשה. בית מספר 3, קבוצה מספר... בית מספר 4, קבוצה מספר 1, סליחה, החופרים הצעירים. אמיתו שאתה חופר. עכשיו. בית מספר 4, קבוצה מספר 2, הפועל ראש העין. ומה נעשה? ראש העין. הנה, בבקשה. בית מספר 4, קבוצה מספר 3, הקומץ העליון. בית מספר 4, קבוצה מספר 4, הפועל BMI. BMI. עוד דברים וזברים. בית מספר 4, קבוצה מספר 5. ו... קבוצה מספר 6, בית מספר 4, הפועל שונה צהוב. אמרו לי לא לבוא בצהוב. הפועל שונה צהוב. עכשיו קבוצה מספר 7, בית מספר 4, קומץ השרון. קומץ השרון. ועכשיו קבוצה מספר 8, קבוצה מספר 8, בית מספר 4, הפועל קול, זה משהו על קול. הפועל קול, מחברת אלכוהול. אוקיי, ואחרון חביב. אחרון חביב. יש לנו מה זה, חביטוש מסרק אותי כל הזמן. רגע, הנה. בית מספר 4, קבוצה מספר 9, אחרון, הפועל הגבול. הפועל הגבול. בהצלחה לקבוצות, בהצלחה לכולם. תודה רבה. להתראות. ביי. משה בזק, משה בזק, אין כמוהו בזק, בכל דבר אשר נוגע, רק עושה הוא נזק. אץ לא רץ, לא מורדי דדון, לתקן את הנזק, אחת ושתיים, פשט ידיים, ומשך בבזק. משוך בבזק, משוך בבזק, אין כמוהו בזק, משוך ימינה, משוך קצת שמאלה, ולא זזה בזק. אץ לא רץ, סלים תואמה, למורדי לחם, אחת ושתיים, פשט ידיים, ומשכו בבזק. משוך בבזק, משוך בבזק, אין כמוהו בזק, משוך ימינה, משוך קצת שמאלה, ולא זזה בזק. אץ לא רץ, אליבו אינו, אפסלים לחזק,
אחת ושתיים, פשט ידיים ומשכו בבזק. משוך בבזק, משוך בבזק, אין כמוהו בזק. שוך ימינה, משוך קצת שמאלה, ויצא הבזק.